הדיבור יוצר מציאות. לכן אמרו בגמרא, יש כמה פעמים בש"ס, בבבלי, גם בכמה יש את זה, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. לא לדבר לא טוב. וואו, רק שלא ניכנס לפקקים. בעצם המצב הזה כבר חרס תגרור לך שתיכנס לפקקים. הדיבור יוצר מציאות. לפעמים אתה יוצא מחיפה, אתה צריך להגיע לנתיבות, אתה עושה חשבון, יאללה, חשבן את הדרך, 10 דקות לפני הבית, בדיוק הכתום הזה, מעצבן הזה של הדרכים. לפעמים גם אתה צריך להיות ראשון, ועוד יותר, עכשיו 40 דקות חכה לו. אז כשזה קורה לי, אני יודע שצריך לעשות תיקון חצות במקום, אז אני מראש מנצל הזמן. אבל ככה זה קשה מאוד, מה זה? אבל דיבור יוצר מציאות. מי שלומד קצת יותר לעומק תורת הנפש, יכול להשליך את זה לעוד הרבה כיוונים. לפעמים אתה יכול להזהיר ילד שלא יעשה דבר מסוכן. אל תגיד לו תיזהר אתה תיפול. כדאי להזהיר אותו בצורה חכמה. ראית ילד טיפס על שיש גבוה. וואי, זה מסוכן, אתה תיפול. זה יותר מסוכן עכשיו. אתה יכול להגיע אליו מהר, ולהרים את התינוקצ'י כזה, עוד יותר גבוה עד הגג, להגיד לו וואו איזה גבוה אתה ענק, ולהוריד אותו ולתת לו נשיקה, ולהגיד לו זה מאוד מסוכן. לא צמצמת אותו, לא הנמכת אותו, לא צמצמת כלום בנפש שלו, העצמת אותו, רממת אותו, והסברת לו שזה מסוכן. מי שלא יודע, נראה לו דיברתי דברים בטלים. מי שלמד הרבה תורה, הוא יודע שזה דברי אלוקים חיים. וזה א' ב', איך להתנהל בחיים. אותו דבר בינו לבנה, אותו דבר בין הורים לילדים, אותו דבר אפילו בין עובד למעביד. הדברים האלו יש להם נתונים להמון מצבים. לפעמים אדם בפה שלו חורץ את הגורל שלו במקום העשירות לעניות. ולא אף אחד, הוא בעצמו קושר את הקשרים לעצמו, ואז אתם יודעים, העולם הוא ממש קושרים בידיים, פותחים בשיניים, אבל הוא קושר כאלה קשרים חזקים שגם השיניים נשברות ולא נפתחות. זה קשירה שלו, לא של אף אחד אחר. לכן צריך ללמוד תמיד לחשוב טוב ולדבר רק טוב. כי כשאדם אדם מזוכח, הדיבור מזוכח ושמור,